חודש טוב ומבורך, חודש כסלו. כסלו זה אותיות כיסוי? לא. מאחורי הכאב והקושי והבעיות תמיד מסתתר אור גדול, זה כיסוי לאור גדול. תדעו לכם, אל תפחדו משום דבר. בעזרת השם יבוא חודש כסלו, ירים אתכם גבוה למעלה, יאיר לכם אור גדול. ובא רבי חיים פלאג'י וכותב סגולה מופלאה. הוא אומר, מי שיזכה לא להתלונן אפילו תלונה אחת מראש חודש כסלו ועד יום זאת חנוכה, יזכה שתתמלא המשאלה שלו, הבקשה שלו. כולנו צריכים ישועה. הנה, אתם רוצים ישועה, הנה סגולה נפלאה, לא להתלונן. מהיום בלילה ועד יום זאת חנוכה. תדעו לכם שראש חודש כסלו, המעלה שלו כיום הכיפורים ממש, והוא בדיוק 40 יום מיום הושענא רבה. ובא רבי חיים פלאג'י ואומר, תקשיבו, תוציאו כבר מעכשיו את החנוכיה החוצה ותקנו שמן זית מהודר, שימו את זה כבר בחוץ מעכשיו, כי האור של חג החנוכה לא מאיר רק בקפה בכסלב, הוא מתחיל להאיר עלינו מראש חודש כסלב. וזה הזמן לבדוק את החנוכיה, לנקות אותה, לקרצף אותה, ועם החנוכיה פסרה, לזרוק אותה ולקנות חנוכיה חדשה, מהודרת, מה יש, עדיף מכסף. ככל שהחנוכיה יפה יותר, מהודרת יותר, כך זוכים לפרנסה טובה יותר, וזה יזכיר לנו. כל פעם שנראה את החנוכיה, את השמן, זה יזכיר לנו שמחכה לנו אור גדול, ובאמת אין סיבה להתלונן. בשורות טובות, בחודש טוב, בכל הישועות, אמן ואמן.